שלום, אני אילנה מושכל, מורה ומחנכת ותיקה עם התמחות בחינוך מיוחד ואומנות. ספר שיריי, בנוף האישי, ייקח אתכם לנתיב מרתק של מסלול חיים מבית קומוניסטי אל אכסניה דתית. משפחתה של אילנה מושכל היא מהוותיקות בארץ. מיד עם עלייתם בשנת 1932 התיישבו בראשון לציון. כאן פתחו את החנות הראשונה לנעליים בכיכר המייסדים, ששמה היה נעלי ארליך. באחד מערבי חודש מאי 2016 התכנסנו מספר חברים בביתה היפה של אילנה על מנת לחגוג איתה את השקת הספר בנוף אישי. שלום אילנה, ספרי לי, איך שיר נולד? שיר נולד בחוויה עמוקה, חיבוטי נפש. כשהרוח נסערת כתוצאה מדבר שקורה באופן אישי, לאומי, והנפש לא יכולה להכיל, אני מתיישבת וכותבת, זה מתחיל לזרום, כך שיר נולד. יש שיר ספציפי שאת מאוד אוהבת? מוכרחה לומר, כולם היו בניי. כל שיר ביתו נכתב מתוך החוויה הגדולה והמסעירה. ובכל זאת, כיוון שאני מספר שנים עבדתי עם הקהילה האתיופית, התלמידים האלה תדגרו אותי ומאוד רכשתי להם אהבה וכבוד לעדינות, לאצילות. וצררתי קצת מהתחושות האלה בשיר שכתבתי לתלמידיי, כשכתבתי לתלמידתי, תלמידתי היקרה. תלמידתי היקרה, מאחורי עיניים מושפלות, בלא ונצח סביב אישוני עינייך תלמידתי, כתר מלכת שווה, כתר שלמה החכם באדם, במבוכת חיוכך הצחור, פרידה מארץ כוש, דודך מבית הישראל, אמך מהפלשמורה, את ישראלית, מסתירה כמיהה לחברה פרנג'ית. במטבחה של אמא אוכלת אינג'רה, במיתרי הלב מתנגנים אקורדים מבולבלים, מתערבלים קולות משם ומכאן. מול ספר בכיתה צצה לפנייך שורה משירת ימי הביניים. ציון, הלא תשאלי לשלום אסירייך. אני חושבת שהרבה כבוד יש בשיר הזה לקהילה ולתלמידים. למה החלטת להוציא ספר? הכתיבה הפכה להיות מאוד דחופה, ונצברו הרבה מאוד שירים שפרסמתי אותם בפייסבוק. קיבלתי הרבה מאוד תגובות, אוהדות, אבל כשהתחילו להופיע תגובות אוהדות ממשוררים וסופרים, אז חשבתי כנראה שהרמה היא רמה ראויה. לקחתי את כל שיריי, העברתי לריקה חברתי, שהיא סופרת או משוררת ידועה, ואמרתי לה, ריקה תקראי, תגידי לי, מה דעתך? קיבלתי טלפון ממנה, אילנה, הדמעות זולגות, אני כל כך נרגשת. את משוררת, תוציאי את זה, תמהרי ותוציאי את זה. ברגע שהיא נתנה לי את העידוד הזה, אז כבר הלכתי והוצאתי את הספר. הסתובבתי קצת בדירה שלך, וראיתי קירות, שירים כתובים עליהם, ציורים. את יכולה להסביר לנו על מה מדובר? תראי, אני חושבת שביתו של אדם, זה המחלצות שלו, זה הלבוש שלו, זו האישיות שלו. זאת אומרת, על הקירות יש גם ציורים ושירים שכתבתי,
ויש פינות חמות מאוד שנאספו במשך השנים, כי זה שלי. כשאני נכנסת לכאן, אז זה הקן הפרטי שלי, ורק טבעי שהוא יהיה טבוע בחותם שלי. יפה מאוד. תודה רבה לך. לא דבר. לי לתמונה הזו, שאת ציירת, כן? כן, אני ציירתי את התמונה הזאת כשאני משלבת בתוכה את תובנות החיים שלי, ככה בשיר אחד, בעצם הצגה של תובנות החיים שלי, גם על עצמי. ישבנו לסעוד את ארוחת הערב הטעימה, ובמקביל זרמו סיפורים מבית אבא. והיינו שרים את שלום הלחם, ואחר כך היו התלקחויות, ואני הסתכלתי לפעמים ככה, שהיא מביאה את המניפסט הקומוניסטי, הוא מביא את ספירות השבת. אמרתי, אוי כמה זה מצחיק מה שהולך כאן. אז הנה, אני אקרא את השיר שכתבתי על זה. לפנים, שלום הלחם וניגונים של פניה ברקשטיין איתרו שולחננו בבליל ניחוחות, ופתחנו חלונות למשאבים רחוקים. באו משאבים מימין ומשמאל, מאוהלה של תורה ואוהלה של פשרה, התבדרו בין מפיות המלמלה, התקדשו בדברי הרב אבידור עם תוספות של לנין על אחוות עמים. כאילו לא הביא ידידו שמש העמים, שלל עננים ומבול. הסבתא הביאה את משנתה הסדורה, והאב הביא את משנתו הנחרצת, הגיח הירח בין הכוכבים, וצחוק התגלגל בגרומים. גם השיר של פניה ברקשטיין הוא מדהים. השתלתם ניגונים בימי ואבי, ניגונים. והשיר הזה שהיא בעצם כותבת על המשפחה שלה שנותרה בשואה. שאנשים לא ידעו, שרו את השיר הזה ולא ידעו שזה הבסיס. אז הנה שיר הסיירתו, תביע לי השיר נקרא בעקבות ראשונים. בחצר הגדולה שליד בית ילדותי הייתי נבלעת לשעות משחק בין קומביינים לאורווה, מפליגה על כנפי דמיון. בחלוף ימי התום נפרסה מניפת סיפורי החצר של חלוצים פורצי דרך. מיכל שנשלח על ידי הברון ללמד חקלאות למייסדים, נחמה הסופרת הארץ ישראלית הראשונה, והשם פוחצ'בסקי את נפתח כמניפת אילן בעלבתו המפוארת, נסתרבו פורות, העמיקו שורשים, גבעו אמירים. רק קיר קורקר שנמצא בחצר אצלכם, רק קיר קורקר נשאר מהחצר ההיא, כאילו היה כותל העדות, אבן הפינה לבניית היישוב הראשון במדינה. יפה מאוד. זה על משפחת פוחצ'בסקי. בטח מזכיר עכשיו רצה בראש סרטים שלמים. אני רואה את עץ הדקל, ואני רואה את עץ התות ששלח באמת פורות, ודברים שהיו שם בחצר הזאת, ואיך אחי ירון היה לוקח את חיה פישר ומשחק איתה ברופא באורווה, גם כן, ועוד כל מיני. אני שמעת את זה פעם ראשונה, אבל זה מעניין, זה פעם מאוחר. זה היה בית עם מרתף, ובמרתף נמצאו חביות, נמצאו ומכתבים. הניחו מסד לפרק חדש בתולדות העם היהודי. הלכו לפתור בעיה, לקחו על גבם אחריות אדירה לפתוח פרק חדש בתולדות העם היהודי. ולאן הם באו? הם באו למקום שומם לחלוטין, ללא תנאים, אף אחד לא חיכה להם, אף אחד לא הסכים לזה שהם יתמקמו כאן, ולמרות הכל ובתת תנאים. בתום הארוחה וסיפורי הילדות עברנו לחדר האורחים מול הנוף המקסים המשתקף מהחלון הגדול, וכאן הקריאו חברות משיריה של אילנה
או שירים אחרים שהביאו עמם. הגיבור כאן הוא משה, כי זה שם